אסטון מרטין יבנו רק 10 יחידות במכונה המטורפת הזאת, האסטון מרטין ולקרי LM שבדיוק הושקע. מכונה מטורפת שנועדה למסלול בלבד, וזה היה כמעט לחלוטין לאותה מכונית מרוץ איתה תתחרה אסטון הסופש במרוץ 24 שעות של אמן. וגם אתם הייתם יכולים להיות הבעלים שלה, אם היה לכם מלא מיליוני דולרים. מתחת למכסה המנוע של היצור המקונף הזה נמצא V12 אטמוספרי בנפח 6.5 ליטר שמפיק 697 כוחות סוס, המקסימום האפשרי תחת הרגולציות של מרוצי הסיבולת. וכן, אתם לגמרי צודקים לשמות שלי, גרסת הכביש של הוולקרי הרבה יותר חזקה, עם 1139 כוחות סוס, מאותו מנוע V12, עם קיול חזק יותר ומערכת סיוע היברידית, אבל ה-LM קלה יותר בלי כל הסוללות של המערכת סיוע היברידית, והרבה יותר נדירה, והיא אשכרה מכונית מרוץ אמיתית שאתם יכולים לרכוש. במידה ואתם אחד מ10 הרוכשים המאושרים של הוולקרי LM, אתם יכולים להחליט האם להשאיר את הוולקרי אצלכם בכל מקום שתרצו, או להשאיר אותה אצל אסטון מרטין, שישלחו אותה לכל מסלול מרוצים בעולם שתרצו, עם צוות של מהנדסים ונהגי מרוץ שיעזרו לכם לנהוג טוב יותר ולהשתפר עם מכונית המרוץ הפרטית שלכם. ולמה מלכתחילה אתם שואלים, אסטון מרטין בכלל השיקו את הוולקרי LM? זה כי הם מאוד מאוד גאים. מתוך 10 הקבוצות שהתחרו הסופש בלמן, המכונית מרוץ של אסטון מרטין היחידה שמבוססת אשכרה על מכונית כביש אמיתית, הוולקרי. למרות שפורש עכשיו עשו את הדבר ההפוך, ולקחו את מכונית המרוץ שלהם והפכו אותה למכונית כביש. תגיבו לי אם אתם רוצים לראות סרטון עליה.